חז"ל אומרים, מביא את זה גם הספר מסילת ישרים, אומר שאדם מתלוצץ, עליו נאמר, מסכת שבת, ואתה אל תתלוצצו פן יחזקו מוסריכם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מזהיר. אם אדם עושה ליצנות, אומר הנביא, יחזקו מוסריכם, כשאנחנו ייתן לו עונשים יותר קשים. למה? הקדוש ברוך הוא לא אוהב להעניש בני אדם. אנחנו יודעים את זה היטב. הקדוש ברוך הוא בכל צרתם לא צר, כשהוא מעניש בן אדם הוא בעצמו בצער. אפילו בשעה שרשעים, דמן של רשעים שנשפך, אמר רבי מאיר, שכינה מה אומרת, מה לשון אומרת, קלני מראשי, קלני מזרועי, אני לא יכולה לסבול את הצער של רשעים. מבין. וזה ראינו גם כן, אצל מצורע, שכתוב אצל מצורע במפורש בתורה, שאדם שמדבר לשון הרע, אז אין בעל הנפשות פוגע בנפשות תחילה. קדוש ברוך הוא בהתחלה נותן לו צרת בבית, בקירות הבית, אם הוא חוזר בתשובה זה בסדר, אם לא, משהו יותר קרוב אליו זה הבגדים, אם לא, אז אחר כך זה כבר בגוף שלו. זאת אומרת, רבותיי, הקדוש ברוך הוא מתחיל עם האדם כמו רמזור. ירוק, צהוב ואדום. לא ישר בום. לאט לאט. אין עונשים מכן מזהירים, נותן לאדם רמזים. הקדוש ברוך הוא מנסה לסמש לאדם, הלו, בן אדם, תתעורר. בקטנות. אז אם הוא חכם, אז די לחכים בבירמיזה. ואם הוא טיפש, וטיפשה בחור מיזה, טיפש נותנים לו אגרוף בפנים, רק אז הוא מבין. זאת אומרת, אדם צריך להיות חכם לקלוט. מסמנים לי משהו, מדברים איתי.